שלום, שמי אנסטסיה, ואני מנהלת חברה לכוח אדם ימי במרינה הרצליה. החברה שלי נקראת Stay at Sea. החברה עובדת עם סקיפרים ודיילות בכל ים התיכון, ודואגת ליאכטות הנמצאות בים התיכון. החברה שלי דואגת למצוא עבודה לאנשים שאוהבים ים, מעוניינים בעבודה בחו"ל ומוכנים לעבודה מאתגרת. אך מצד השני, אני דואגת גם לבעלי היאכטות ולמנהלי היאכטות למצוא את הצוות הכי טוב שיתאים לדרישות שלהם. אנחנו מלמדים את העובדים שלנו לעשות את העבודה על הצד הטוב ביותר. ולסיכום, החברה שלי דואגת לתת פרנסה הוגנת ומאתגרת לכל מי שאוהב ים, ומטרתי בעתיד להיות מובילה בתחום ולתת שירות הכי טוב לדורשי עבודה ולמועסקים.